נאצים אנטישמים באו לריב איתנו. אנטישמים, צפו לנו היטלר. צפו לנו היטלר, תראו את הפנים. תראה, באו לריב איתנו. אמרו שאנחנו מישראל, תצאו לבוא לריב איתנו מכות. אנטישמים! נסענו 6 חברים לגיאורגיה לסקי, וברגע שהלכנו לסיבוב אחרי צאת שבת, תראו שאנחנו מדברים בעברית, שאלו אותנו מאיפה אנחנו, מאיזה מרפסת של דירה. היינו ממש בדלת של המלון, ושכאילו אמרנו להם שאנחנו ישראלים, התחילו לצעוק עלינו פרי פלסטיין, עשו לנו אייל היטלר והרימו את היד למעלה. היינו 3 חבר'ה שיצאנו לסיבוב, ואז ראינו עוד איזה ישראלי שבדיוק גם בא להיכנס למלון, ואז הוא התחיל לצלם אותם, כאילו, הוא אמר להם, תגידו את זה עוד פעם אם אתם גברים, והם לא אמרו את זה, והם צעקו לנו שאנחנו צ'יקנס, צעקו לנו פוסיז. נכנסנו למלון, ואז פתאום אנחנו רואים איזה 10 אנשים, בין 5 ל10 אנשים שפשוט רצים אלינו מהמלון שלהם. אנחנו הצלחנו להיכנס למעלית, כאילו ציימתי את הסרטון, ורק אחרי זה הצלחנו להיכנס למעלית, והם התחילו לקפוץ עלינו, ולא יודע, זה היה ממש מפחיד, ואנחנו לא יודעים מה לעשות עכשיו. דפקו לנו בדלת, ואנחנו ממש פחדים לצאת מהדירה, אנחנו חושבים אפילו ללכת היום, ואנחנו צריכים להישאר פה עד יום רביעי.